אני בשנתיים וחצי האחרונות מרכזת תנועת ירוק מאכל עירוניים בירושלים, תנועה ששמה לה למטרה ליצור רשת של ירוק מאכל ברחבי העיר, ברחבי ירושלים. ובאמת אנחנו... אני רוצה באמת להתייחס לנושא הזה של לקיחת אחריות. אנחנו רגילים להיות לקוחות. אנחנו קונים דברים, אנחנו משלמים עליהם, ובעצם אנחנו מקבלים תמורת זה שירותים ומוצרים. וזה קורה במסעדות וזה קורה בחנויות, אבל אנחנו עושים את זה גם עם המרחבים הציבוריים שלנו, עם מרחבי המחיה שלנו. אנחנו משלמים ארנונה ואנחנו מצפים שהעירייה היא זו שתבוא ותנקה לנו את המקום, ותתכנן את המקום, ותטפח את המקום. וכמובן שיש לזה יתרון מאוד גדול. בסופו של דבר אנחנו משלמים כסף והעבודה פחות או יותר נעשית. אבל יש לזה מחיר מאוד גדול, שאנחנו לא תמיד שמים לב אליו. כי ברגע שאנחנו הופכים להיות מסתכלים מהצד, האורחים בתוך המרחב הציבורי, אנחנו ויתרנו לגמרי על הזכות שלנו, או היכולת שלנו בכלל לקבוע מה קורה במרחב הציבורי שלנו. ואיך אנחנו בעצם משתמשים במרחב הציבורי שלנו. אנחנו בתנועת ירוק מאכל עירוני מירושלים, מציעים נקודת מבט אחרת. אנחנו חיים בעיר, אנחנו משתמשים במרחבים הציבוריים בזכותנו ואפילו חובתנו להשפיע ולהחליט איך המרחב הציבורי ייראה, איך הוא ישמש אותנו. וזה מה שאנחנו עושים, אנחנו צריכים להפסיק לחשוב על עצמנו בתור לקוחות, אנחנו צריכים להתחיל להסתכל עלינו בתור יזמים, בתור מנהיגים, בתוך המרחב שלנו, איפה שאנחנו חיים, איפה שאנחנו מגדלים את הילדים שלנו. אנחנו בעצם יוצרים תנועה אזרחית חדשה בעיר. מעודדים יותר ויותר תושבים לקחת אחריות על המרחב הציבורי שלהם ולהקים יערות מאכל ולתכנן את המרחבים שלנו ולהשתמש במרחבים שלנו בצורה הרבה יותר מתאימה לאיך שאנחנו רוצים לחיות. מה האסטרטגיה שלנו? אנחנו נותנים לקהילה לעשות את כל העבודה. אנחנו, בתור תנועת ירוק מאכל, אנחנו מסתכלים ברמה העירונית. מסתכלים ברמה העירונית. ובעצם אנחנו עוזרים לתושבים לעשות את כל העבודה. אנחנו מלווים אותם ברמה הקהילתית, ברמה המקצועית, נותנים להם ידע, מביאים להם ציוד כשצריך, או משיגים בשבילהם ציוד, מגדלים בשבילהם את הצמחים של הירוק מאכל. מביאים להם משאבים, ואנחנו מתבססים על הקהילה. בעצם בסופו של דבר הקהילה היא זו שיש לה את האינטרס להקים את עיירות מאכל. הם אלה שישתמשו בסופו של דבר בשטחים האלה, הם אלה שיאכלו את הפירות של יער מאכל בסופו של דבר. אז אנחנו מלווים את הקהילות לאורך כל הדרך. מה עשינו בינתיים? אז עבדנו כבר שנתיים וחצי, פלוס מינוס בירושלים. בזמן הזה איתנו כבר 15 שטחים שונים, והם בתהליכים שונים של תכנון ושל בנייה של יער המאכל. השנה אנחנו מתמקדים בארבע יערות מאכל, שניים בקריית יובל, אחד ביער ירושלים, בוואדי עין כרם, ועוד אחד בגבעה הצרפתית. באחד היערות כבר שתלנו עצי פרי, בשאר היערות אנחנו עדיין בתהליך של תכנון יער או תכנון הקהילה, או רתימת הקהילה. יצרנו שיתוף פעולה עם שלוש חממות טיפוליות. הבנו שבעצם אחד העלויות הגדולות של יער מאכל זה בעצם הצמחייה. יצרנו שיתוף פעולה עם חממות עירוניות, חממות טיפוליות שממילא מגדלות את הצמחים שם. אמרנו, למה שלא תגדלו בשבילנו את הצמחים ליערות המאכל? הם מאוד צמחו, זה נותן להם את העניין ואת המשמעות לעשייה שלהם, זה נותן לנו את התוצר הסופי. זה חוסך המון המון כסף, המון כסף. ביחד עם אגם בוטני בנינו רשימה של צמחים שמתאימים לירושלים, לפי האקלים הייחודי של ירושלים. כדי שנדע בעצם איזה צמחים אנחנו צריכים ליערות מאכל. הפקנו קורס, קורס יערות מאכל בליווי של סער ושל הדס שנה שעברה, ובספטמבר הקרוב אנחנו מתכננים קורס נוסף.
ואנחנו מלווים תכנון והקמה של יערות מאכל בבתי ספר בתוך ירושלים ובנייה של תוכנית פדגוגית. תראו, אחד האתגרים הגדולים בירושלים, ואני חושב שזה לא רק בירושלים, זה הנושא של שפ"חים, שטחים פרטיים פתוחים. אז השטחים האלה, אם אתם מכירים, יש בניין גדול ושטח גדול מסביב שהוא פשוט זוועה. התושבים לא יכולים לתחזק את זה, ביוחד במקומות שהמעמד הסוציו-אקונומי הוא נמוך. אין להם את המשאבים לתחזק את השטחים האלה, ומצד שני, לעירייה אין את הרשות להיכנס לתוך השטחים הפרטיים האלה, ולכן המקומות האלה הופכים להיות מוזנחים. יערות המאכל, יערות המאכל הם פתרון. עלות של יער מאכל היא נמוכה משמעותית, אני חושב שגם דבי דיברה על הדבר הזה, נמוכה משמעותית מתחזוקה של גינון רגיל, גם בתחזוקה וגם בתכנון של זה. התחזוקה הנמוכה של יער מאכל מאפשרת את התחזוקה השוטפת של התושבים באורח חיים של ימינו, של חיים עירוניים, שלא, אנשים לא מתעסקים בחקלאות, אנשים מתעסקים בדברים אחרים, ובדרך אגב הם מתעסקים בלתחזק דברים אחרים, אז זה מאוד מתאים לנושא הזה. והמרחבים האלה שראינו קודם הופכים להיות מטופחים הרבה יותר ממה שהיו קודם. הרבה מאוד מהפניות שאנחנו מקבלים בירושלים הן פניות מאנשים כאלה, אנשים שרוצים לטפח את השפ"פים שלהם, את השטחים שבסביבת המחיה שלהם, ובאמת לזה אנחנו מאוד נרתמים. ובאמת עיירות מאכל נותנים מענה לנושא של השפ"פים, לבעיות של השפ"פים, ולפעמים זה יוצר גם אינטראקציות שלא היינו מצפים. יש שטח אחד ברחוב קלנר, בקריית יובל, שדיברנו יחד עם המינהל הקהילתי, ניסינו להבין מה אנחנו רוצים לקדם, והם אמרו, הנה, את זה אנחנו רוצים. לכו תשפצו את המקום הזה. זה שטח של 5.5 דונם שפ"פ, זה ענק, זה רצף של 11 בניינים, שהשטח שם כבר 10 שנים לא מתוחזק כמו שצריך. והחלטנו שאנחנו נעשה שם אירוע כדי לקדם את היער מאכל במקום ובכלל לפתוח את אחרי שנת השמיטה, את הפעילות שלנו. ובמקרה המנהלת של בית הספר שנמצא ליד, בית ספר ארגנטינה, הייתה במקום, היא התלהבה נורא מהדבר הזה, אמרה, אנחנו רוצים להיות מעורבים, איך אפשר? ובעקבות זה, יחד עם המורה של הפרמקלצ'ר בבית ספר, הקמנו קורס יערות מאכל לילדים, גילאים ד'-ה', בנו מודל תלת-מימדי שמדמה את השטח של היער, של הדונם הראשון של היער. הם בנו מערכת לשימור מי נגר, ילדים בכיתה ד' וה', דברים ממש מגניבים. אחד ההורים הוא הורה שהוא אדריכל והוא ליווה את הפרויקט הזה, מנהל הקהילתי נרתם לדבר הזה ועכשיו אנחנו מקדמים את הקהילה שתשתלב בתוך זה, תושבים התחילו להתעניין ולראות איך מקדמים את זה וממש בקרוב אנחנו נתחיל את התהליך שם של לבנות תוכנית מסודרת ליער מאכל. היעד הבא, לאן אנחנו מובילים, מעבר לכל העשייה שלנו שאנחנו מובילים בשוטף מול הקהילות, יש לנו שלוש כיוונים נוספים שאנחנו רוצים לקדם בירושלים. הראשון, זה נושא של שיתוף פעולה עם העירייה. העבודה עם אגף שפע, לקדם את הגינון העירוני כגינון מקיים דרך יערות מאכל. זה אחד האתגרים, ואני חושב שאנחנו נצליח לעשות את זה. דבר שני, הרחבה של הפעילות שלנו דרך קול קורא. לתושבים לבוא ולבקש להקים יערות מאכל בתוך המרחבים הפרטיים שלהם, זאת אומרת בשפ"פים, בתור יערות מאכל קהילתיים. ודבר שלישי, להכניס את יערות המאכל לשלב התכנוני, בתכנון העירוני, אם זה דרך פרויקטים של תמ"א 38, דרך פרויקטים של פינוי-בינוי, או אפילו של פרויקטים של תוכניות חדשות שקמות. מה? כן,
אז זה בעצם כיוון של מאוד משמעותי, ובאמת התחלנו את הדבר הזה, דיברנו עם אחד מהיזמים של תמ"א 38 בירושלים, והם מאוד התלהבו, אמרו, זה ממש נותן לנו אדג' יחסית לחברות אחרות, בגלל שזה משהו שהתושבים ממש רוצים, גינו יותר מקיים, יותר קהילתי בתוך המרחב שלהם, אז הם מאוד התלהבו, אנחנו נקדם את זה בהמשך. אז איך משכפלים את זה? זה אומנם הפשטה של התהליך, יש הרבה שלבים בתוך התהליך הזה, אני לא אעבור אתכם על כל הדברים האלה, כי אין לי מספיק זמן, שתי דקות, אבל אני אשמח להיות כאן לרשותכם, כי יש שם קצת טקסטים לא ברורים, אבל זה הפרטים שלי, תפנו אליי אחר כך, אני ממש אשמח לעזור לכם להקים תנועה כזאת בעיר שלכם, וצריך להתאים את התנועה הזאת, את הדברים האלה, למקום שלכם. יכול להיות שתנועת מתנדבים תעבוד, ויכול להיות שאתם צריכים רכז, יכול להיות שצריך תכנון על ידי קבוצה כמו שאצלנו, קבוצה של מתנדבים, וזה יכול להיות שאנשי מקצוע צריכים לעשות את זה. צריך לעשות את ההתאמות, אבל בהחלט אפשר לעשות את זה במקומות נוספים בארץ. אני רוצה להודות. קודם כל אני רוצה להודות לכל הפעילים בתנועה, הפעילים הנוכחים והפעילים בעבר, שתרמו ועזרו והובילו את התנועה, תנועת עירות מאכל עירוני מירושלים, לאן שהיא היום. מיוחד אני רוצה לציין את נלי גלוזמן, שליוותה לאורך כל הדרך מתחילת הדרך, ועדיין משקיע המון המון מאמצים ושעות. באמת תודה רבה. אני רוצה להגיד תודה רבה לאריה קינג, היה כאן הבוקר, מחזיק תיק איכות הסביבה בעירייה, שבזכותו בעצם אנחנו הפכנו לתנועה שפעילה בתוך ירושלים. אני רוצה להודות לפורום אייטק, זה פורום שאחראי לקדם את הגינות הקהילתיות בירושלים, והוא לקח אותנו תחת כנפיו ובעצם עוזר לנו מאוד גם ברמה המקצועית, גם ברמה של המשאבים. ולנעמי צור, שמקדמת יחד איתנו את הנושא של החקלאות העירונית, ומלווה אותנו לאורך כל הדרך, אז תודה רבה. אני חושב שהגיע הזמן שנפסיק להיות לקוחות. אני חושב שאנחנו הרבה יותר מזה. אנחנו פעילים, אנחנו יזמים, אנחנו מנהיגים. בואו נתחיל לשנות את הסביבה שלנו, סביבת המחיה שלנו, יער אחד כל פעם.